נלחם התחנה, אדם איתנו, ושימו לב, שלפנו אותו מהמיטה אחרי הופעה של אהם, שאתה מעט מאוד בלילה. שלוש שעות. שלוש שעות. אבל ההופעה בארץ הייתה מוצלחת יותר מזו שראית במחר? אני חייב להגיד שכן, את יודעת, זה פרגון אדיר לקהל שלנו, הקהל בארץ הוא קהל כזה, שכנראה מוציא מהמדינה לבנה משהו ששם לא. מה גם ששם אלה לא אנגלים, את יודעת, זה... הם מוצאים כזה. כן, הם יבשים מטבעם, הם היו מדהימים אתמול, הקהל היה מהמם, היה מפוצץ, היה להקה טובה, איך זה את יודעת גם שלא תפתנו? בוקר טוב ישראל! בוקר טוב, ונמצאת מורן יעקובית, היא עוצרת ומפיקת את הארוחה, מה שלומד, תפרי לנו קצת. בוקר טוב, שלום, ברוכים הבאים. אז הארוחה עצמה נקראת שירתי, מוצגת במתחם התחנה בתל אביב. הגלריה עצמה נקראת אוניברסל ארט גלרי. הכרתי את נועם, נועם חובב, שבעצם כל את הארוחה כאן מוצגת בהשראת השירים שלו, לפני כערך שלושה חודשים. הכרנו ומיד מצא לחיבור מאוד מאוד מיוחד. הבנו שיחד אנחנו רוצים לחבר בין העולם הוויזואלי לבין עולם הטקסטים. התחלנו לעבוד ככה ביחד בשיתוף פעולה, ונחשפתי להמון טקסטים שלו שכולם מאוד מאוד מרגשים, והם גם יודעים על האישיות המאוד מאוד רגישה שלו. הטקסטים שלו נתנו השראה לכ-65 אומנים שמשתפים כאן בתערוכה, מתחומי הפיסור, ציור וצילום. יש לנו את האומנית שרון אשל, שיצרה בהשראת השיר של אדם, בסוף כולם רוצים אהבה. כמה שזה נכון, כולנו רוצים בעצם להגיע לבית, ומישהו מחכה לו שם עם חיבוק וחיוך. העבודה עצמה זה כמודעה דרושים, היום פה פחות רואים את זה בעידן האינטרנט, אבל כל מי שהגיע לכאן הפתיחה בעצם יכל לתלוש לעצמו אהבה ולקחת. ככה שכולם תמשיכו... לא השאירו לי! מה, עכשיו כולם רוצים בו אהבה, אפשר לראות את זה תשאר לנו משהו חדש? תראי, רק נוסיף על נועם, אני תמיד חושב, נועם בעיניי איש שמסתובב בעולם, איפה שזה לא יהיה, בארץ וכו', אוגר מצבים, הם נשארים אצלו בגוף, ואז מתי שהוא יוצא שיותר גם מהשיר הזה, כי אתה בינינו שיחת נפש, נושא מאוד אישי שלו, אני כמובן אפרט, על איזשהו מצב שהיה בו בחיים באותו רגע, נתתי לו עצות, מספיק חכם של לקבל ממני את זאת, אחרי תקופה בעשיר, זאת אומרת, זה לא במיידי. לקח איזה נועה, ואם הוא יצפה בזה, וואו, מלא מלא שירים שלך אהוב. כך נולד השיר הזה. אני חושב שהיא היטיבה לומר, מה אנחנו צריכים את זה, שנחזור בעיתה, שתצא לנו שם הרבה. אני מיד אתלוש לי, וספר לנו על הדסטארט. אין, אני צריך לבוא ותצאת עליה, אני אתלוש לך בשמחה. אז מה אתה תצאי מפה מלב? הדסטארט חדש. כן, יש עכשיו הדסטארט חדש, אני מגייס תמיכה של הקהל ולהקליט את האלבום החדש. זה דבר שפעם לא ממש התחברתי אליו כל הנושא הזה, אבל יש לי משהו שקורה בכל העולם. קשה היום להשיג מימון לאלבום. לחברות תקליטים, לחברות תקליטים. פתאום הרעיון הזה שאדם יכול פשוט להיכנס לתוך פרויקט. נכנסים ב-Headstart, בגוגל, נגישים הזמר אדם, מגיעים לפרויקט, ופשוט לקנות את האלבום מראש. עכשיו, יכול או לקנות את האלבום בסכום שהאלבום יעלה, ב-65 שקלים, או סתם לשים 130 אלף שקלים, שזה כל הסכום. ונסיים את העניין. ונסיים את העניין הזה בדקה, אבל הרעיון הזה שבעצם, בתוך גלריה אני אומר את זה, כשמציגה אומיות, זה בכלל לא הופך את זה, האפשרות של הקהל להיות חלק ממש ממש פעיל ביצירה ולגרום לה לקרות. אני חושב שאם הייתי קהל, הייתי עושה את זה, ואתה יודעת מה? אני עושה את זה לא יותר, אני מתאר שם ברחבי האקסטארט. בינתיים כנסו לשלי כמובן. אבל כנסו ותראו עוד דברים, יש לנו דברים ששווה לתמוך בהם. מגיע לך, תומכים בך, תודה רבה מורן, רק בריאות שיהיה. כן, וואו, שכחתי. תודה לכם.